שלום, אני בועז אלברט, חבר בלהקת אל המשורר. הפרויקט הראשון שלנו הוקדש כל כולו לשירתו של חיים נחמן ביאליק. ביאליק הצעיר, בן ה-17, כשהגיע לישיבת וולוז'ין, קיבל לידיו במחתרת, הרחק מעיניהם המשגיחות של הרבנים, את ספר השירים ברוסית של שמעון שמואל פרוג, משורר התחייה היהודי הגדול. ביאליק נאלץ ללמוד רוסית טוב טוב כדי לקרוא את השירים האלה, והמפגש עם השירים של פרוג פשוט הימם אותו. לעדותו, זהו אחד הגורמים המרכזיים שהניעו אותו לבחור בקריירה, אם אפשר לומר כך, של משורר. ביאליק אפילו כתב שיר הערצה לפרוג, שנקרא אל המשורר, הוא גנז אותו, לא פרסם אותו מעולם. חבריי ואני ללהקה החלטנו לקחת את השיר הזה, על אף הבוסריות שלו, גם להלחין אותו ולנגן אותו, ולקחת את הכותרת שלו ולהפוך אותה לשם הלהקה, דווקא כאיזושהי מחווה ליצירה הבראשיתית, לבוסר, שאנחנו רואים אותו כחלק מאוד מאוד מרכזי מהיצירה. השיר שאני הולך להקריא הוא של פרוג, שיר שנכתב במקור ברוסית ותורגם על ידי אברהם לוינסון לעברית. השיר נקרא למשורר, שיר ההרצה שפרוג כתב למשורר ההשכלה היהודי הגדול, יוד למד גורדון, ילג. האל חננך באדיר כינורות, וצלילים אדירים השמעתנו. תולונות בו נשמע על גורל וגזרות, על כל שעבד במלחמת דורות, על כל המצוקות שסבענו. מיתר לו אחד עם בוחר אשתאיר, בו כל מכאובנו ירעדו. וכל אנחותינו נכאנו בשיר אחד, שיר אדיר התלכדו. הרב בו הכוח, וזו מה נהדר, קסמי שלטונו מה נפלאו. תשיר ותמונות מחיי העבר צובעות בהמון על ליבי הנשבר, ליבי לקראים בי יקראו. הן לנו בנועם צלילי חינורך, שירי קדומנו החייתה. מבור נשייה, מחורבות חשיכה, קולות של חיים העלתה. חיה שירתנו, שמחה ואורה תרעיף כל מילה על ליבנו. ולנו מאוד שירתך יקרה, גנזת במה שבשנות העברה הצלנו מכל עברנו. הנעימה אפוא המשורר זמירות, שירת ישראל לנו שירה, תחזקנה ידי האחים הרפות, תקוות לב קרוע העירה. ויגיע היום והשחר יגע, על עם זעום גורל במולדת, וכשיר ניצחון שירתך הנוגה, תצלצל בתרועה מעודדת.